תגלשי. רגע, רגע, תחזיקו לי אצבעות, אם אני נופלת אתם עוזרים לי, טוב? הלכת את זה, עשית את זה בהצלחה, כל הכבוד. בואי, ליאתי, בואי תצטרפי אלינו. תיזהרי עם הבמה הזאת, היא קצת רוקדת ונוסעת. בדיוק. את יכולה לשבת? יופי. איך הייתה, איך היה לגלוש במגלשה? אני ראיתי שקצת חששת. קצת חששתי, אבל... מה כל כך מפחיד במגלשות? תקשיב, אני הרבה זמן לא עשיתי את זה, אין לי כבר ניסיון במגלצ'ות. אז לא, זה נחמד, אני אחזור להתאמן במגלצ'ות. תראי, אם אני חושב על הדמות שלך כזוהי באי, זוהי לא מפחדת מכלום. זוהי לא מפחדת. ואת פתאום בחיים האמיתיים שלך מתגלה כפחדנית קצת. אני לא פחדנית, אני ממש לא. תקשיב, כל מה שזוהי הייתה צריכה לעשות, אני עשיתי בסופו של דבר. נכון, בעצם התמודדת עם הפחד הכי גדול שלך, וזה להופיע בפני הקהל, לא כשחקנית שזה מה שאת עושה, אלא פתאום בתור רקדנית ברוקדים עם כוכבים. כן. כן, זה היה מאוד קשה. ספרי קצת על החוויה הזאת. היה מאוד כיף, היה מאוד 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 קשה. אבל נהניתי מכל רגע. תשמע, למדתי לרקוד, אני יודעת לרקוד. אני רקדן איום ונורא. יש מצב שאת, שכבר למדת קצת, יכולה ללמד אותי איזה צעד פשוט? אני יכולה לנסות ללמד אותך צ'אצ'ה. צ'אצ'ה, אז בואי נקום נעשה את זה. לא על הבמה הזאת כי היא קצת רוקדת, אבל צ'אצ'ה קטנה, אם אפשר, כי אני יש לי שתי רגליים שמאליות. אוקיי. כן. כן. מה? צעד אחורה עם רגל ימין. ימין, אוקיי. הופ! אוקיי, עכשיו תחזור חזרה וצעד צעד קדימה לפה. הופה. עכשיו תזיז טיפה את האגן. אוקיי. יאללה, שרבה ו... והופ! אבל תזיז את האגן. יפה! בוא נה, הוא עוקד! טוב, צ'אט צ'אט צ'אט, בבקשה! יפה! ואלי מזרחי, 10! בואי, בואי נשב, אני רקדן כבר לא יהיה. אלי מזרחי! את הבאת לנו את הדבר הזה, מה זה אומר בדיוק? מה זה בדיוק שהבאת כאן? זה כופיפון כזה, שהוא בעצם כרית חימום. כן. שהוא ליווה אותי הרבה בפסטיגל, וזה חימם אותי בחורף, ואני מאוד אוהבת אותו. אז כרית החימום בצורת קוף שחיממה את ליאת בלו בפסטיגל, יכולה להיות של אחד מכם שם בבית. כל יום אורח שלנו מביא לנו מתנה כזאת, והיא יכולה להיות שלכם. אתם מתקשרים ראשונים למספר שמופיע עכשיו על המסך, ואולי הכופיפון הזה הוא כופיפון או דוביבון? זה לא ברור. הכופיפון הזה יכול להיות שלכם. תשמעי, זה מדהים. ואני רוצה עכשיו להחזיר אותך כמו כל אורח שמגיע לך לאולפן, לימי בית הספר העליזים שלך. הנה, זה מגיע. שאלות, ואנחנו מתחילים עכשיו. פתיחה הכי גדולה שאת זוכרת מימי בית הספר. אוי, אני נפלתי בבית ספר, עשינו הכנות להופעה ושברתי את שתי הידיים, ופינו אותי לבית חולים מהבית ספר. את שתי הידיים? היית עם שני כבשים? כן, ככה, השתובבתי כמו רובוט. זוכרת את האהבה הראשונה שלך? כן, כן, קראו לו עומר, והוא לא היה בבית ספר שלי, וזה היה בכיתה י'. והוא היה מרעננה, מבית ספר אחר לגמרי. וואו, הוא התאהב בגיל ממש מבוגר. אני בכיתה א' כבר הייתי מאוהב בשירלי לוי. באמת? כן, דה, שירלי. כבר לא קוראים לה לוי, כבר נשואה ועניינים. תגידי, מה המתנה הכי שווה שקיבלת ליום הולדת? אני חושבת שאת הכלבה שלי, סופי. סופי? היא עדיין בחיים, סופי? בטח שהיא בחיים. סופי, זה זאת שאני ליטפתי באולפן, ובגללה נקראו לי המכנסיים. כן. את זוכרת את זה? כולם זוכרים את זה. קשה לשכוח. רגע, בת כמה כבר סופי? סופי בת 10 חודשים. עד 120, סופי, חודשים. איך היו מעירים אותך בבוקר באמת בית הספר? אוי, זה היה נורא. אימא שלי הייתה מעירה אותי כל בוקר. הייתי צריכה לקום ב7:30, וכל בוקר ברבע לשבע הייתה מעירה אותי בטענה שכבר 7:30, כדי שאני אקום ואני אתחיל להתארגן, כי אם לא, אני אאחר. למה, את מאחרת כפייתית כזו? לא, אימא שלי כזאת, אז היא... השליחה את זה עליי. הפוך על הפוך, כדי שאת לא תאחרי. ומה, היו מכינים לך ארוחה מיוחדת בבוקר, או שסתם איזה שוקו ולחמניה? לא, הייתי קונה בקיוסק בדרך כלל, ואם לא, אז הייתי אוכלת עם חמאה וגבינה צהובה. גבינה צהובה וחמאה. היום את כבר לא אוכלת את זה, אני מביא קורנפלקס בבוקר, נכון? כן. כמו כולנו. טוב, יש לנו עוד שאלה אחת, הזמן שלנו נגמר.